מישהו עליך, מישהו עליך, בונה. בונה, מיכאים, בונה, בונה, דוח. היום. אני קורא לך בבית. לא, כל מה שאתה אומר אחי, אני אוטומטית טלפורט לשם. תעצור, אתה נוב, אתה רק נובים הורגים אותך. לא, אני רצתי אליהם אחי. אתה היית מבוהל, פחדת. פעם שלי תודה מזיין אחי עובדה, החיים שתעלו למאה, ואולי זה מה שהציל אותי לא משתנה אתה, אתה היית לחוץ אחי אתה לחוץ ומתת אחי, ראיתי אותך, השתוללת מקומה ראשונה לקומה שנייה, בנית מדרגות, קומה שלישית, קומה רביעית, יאללה תירגע לא צריך אחי, חכות לך, אני צריך בתחת שלך? לא יודע, אני עם 7 הריגות, הרגתי מספיק אחי. סתם אני הולך לסוף אחי, רק כדי לפגוש אנשים. שים אימא שכולם הומואים. אפשר להגיד אותך עם הברס, זיינתי אותו עם ברס לבן. זה שהרג אותך, רק תתאו רק את חבר שלו, עם הפעם, וראית את זה. אה, יצאת? מה סטרונג? בוא'נה אחי, יש פה מלחמת סנייפר עם תומר ואני גרוע עם סנייפר במשחק הזה. אם הוא נותן לי RPG יש לי סיכוי אחי. עוד שאין לי סיכוי, נפלתי מהר אחי, אני עם 50 חיים. RPG? כן. לא יודעת שאוהב לי RPG. איזה נוד אני דופק פה אחי.
עכשיו תומר. למה אתה מציג אחי? כן, למה אתה מציג אחי? זה משחק אחי. אחי, כפרה, מה יש לך? תשחק. כן, סבא, לא, עושה מה שאתה רוצה, מה אתה רוצה? לא, נראה לך, אני באותו משחק עדיין. אני הומו שיצאת! שתם סייגות! כן! איזה זיון הם קיבלו! כן, תומר המלך! כן, רייג' קווין, רייג' קווין! יואו, אחי, זיינת אותם בתחת! אין, טקטיקן, אחי! תלמד, לא רצים, כל אחד בני ילב, בני ילב! יש לך 50 כדורים ולי 60, בני ילב, בני ילב! יומו. Come on, baby!